בוקר טוב. יש לי פתרון פשוט ונהדר בשבילכם לעזור לכם בתזרים המזומנים שלכם. אתמול סיפרה לי לקוחה שלנו שהיא עשתה משהו ממש פשוט. זאת לקוחה שהיא נותנת שירות, וכל פעם שהלקוחות שלה באים אליה, אז הם משלמים לה פר פגישה שהם נפגשים איתה. ואז היא פשוט שאלה את אחת מהם, תגידי, את לא מעדיפה לשלם מראש על הכל, על הפגישות? אז אמרה לה, כן, אין בעיה, ושילמה מראש. זה נשמע מאוד פשוט, אבל הניצחון שלה היה בזה שהיא אמרה לי, אדווה, תקשיבי, עשיתי את זה בנונשלנט, פשוט הצעתי לה, והיא אמרה שכן, והופ, הכנסתי יותר כסף ברגע זה עכשיו, כשאני זקוקה לו. אז זה נשמע ממש פשוט, אבל אנחנו כל הזמן חושבים בראש מה הלקוחות יגידו, ומה הם יחשבו, ואם יהיה להם נוח או לא יהיה להם נוח. תפסיקו עם השיקולים האלה. ניתן לכם עוד דוגמה. יש לי עוזרת בית, והעוזרת בית שלי מגיעה פעמיים בחודש, וכל פעם הייתי משלמת לה באותו יום שהיא הגיעה. זאת אומרת, הייתי צריכה לדאוג שיהיה לי מזומן ושיהיה לי כסף, ומלא סיפור בשבילי. בסוף היא הציעה לי ואמרה לי, אדווה, למה את לא משלמת לי פעם אחת? תשלמי פעם אחת בסוף החודש, בתחילת החודש, וזהו. ובאמת, הרבה יותר פשוט. אני משאירה לה צ'ק או עושה לה העברה בנקאית, אבל במקום לרדוף אחריה ולראות שכן הבאתי כסף, לא הבאתי כסף, אני משלמת פעם אחת, וזה יורד לי הכאב ראש הזה מהראש, לי כלקוחה, ולה כבעלת עסק, היא בעצם מקבלת את כל הכסף שלה פעם אחת, ודואגת לתזרים מזומנים שלה, ולא צריכה לרדוף אחריי. אז הפתרון הזה נשמע פשוט, אבל זה מפתיע אותי כמה אנשים מכניסים לעצמם לראש שיקולים של מה אני אבקש עכשיו, וזה, כן, תבקשו, תבקשו. להרבה לקוחות שלכם, יהיה להם הרבה יותר פשוט לשלם לכם בפעם אחת, על כל השירות והתקופה שאתם נותנים להם, ולהם יהיה פחות כאב ראש, ולכם יהיה יותר כסף בתזרים מזומנים. שיהיה לכם אחלה בוקר ושפע של כסף. אני אדווה פוקס מסקסס. יאללה ביי.